ומי שכסף והרבה ממנו יותר חשוב לו מתהילת עולם, האייטם הבא בדיוק בשבילו. ביטקוין, שימו לב, השלים נפילה של 70%. מה זה השיא של חודש דצמבר? יש כבר מי שמכנים זאת מרחץ הדמים שמתקרב לרמות בועת הדוט-קום. איתנו מני רוזנפלד, יושב ראש איגוד הביטקוין הישראלי. שלום מני, מה שלומך? שלום, בסדר גמור. תגיד, יש צדק בהספדים? בהספדים בוודאי שלא, צריך לקחת את הדברים בפרופורציות. אמנם באמת שער ביטקוין ירד ב-70%, אבל אחרי שנה שבה הוא עלה ב-2,000%. ככה שגם עכשיו השער גבוה פי 2 ממה שהיה לפני שנה. אז צריך לזכור גם שזה משהו שאנחנו רואים אותו כל הזמן, שער הביטקוין תנודתי, הוא עולה, יורד, ראינו כמה וכמה פעמים מקרים כאלה של בועות בשער הביטקוין שהתפוצצו, אבל זה לא מפריע למגמה ארוכת טווח של צמיחה גם בשער וגם בשימוש. מני, אני רוצה להתעכב איתך על זהות האדם שפיתח, המציא, שכלל את הביטקוין, איש לא יודע מי הוא ומה הוא, תסביר לי למה בעצם. אז אוקיי, למה הוא בחר להישאר אנונימי, זה צריך לשאול אותו אם מתי שנמצא אותו, אבל מה שחשוב פה להבין, זה שכל היופי בביטקוין, זה שאנחנו לא צריכים לדעת מי ימציא אותו. זה לא שיש לו איזשהו כוח מיוחד, שאנחנו חוששים שאולי ינצל אותו, ואז כדאי שנכיר את הבן אדם שנראה שלא עושה את זה. כל המערכת היא מבוזרת. אבל מני, אבל יש איזה בחור יפני שכל העולם חושד שהוא איש הביטקוין, מי זה האיש הזה? כן, לא, פה צריך להבדיל. כלומר, הכינוי סטושי נקמוטו, זה הכינוי של מי שימצא את הביטקוין. ביטקוין, אבל לא יודעים מי זה באמת. זה שם בדוי, שהשם אמנם יפני, אבל רוב הסיכויים שבן אדם עצמו לא יפני, כמובן לא יודעים מי הוא באמת. הבנתי. עכשיו אני רוצה להבין בהיבט הישראלי, עד כמה הביטקוין עשוי להיות גורם שישפיע על הכלכלה הישראלית? אני מאמין שבטווח הארוך הוא בהחלט ישפיע גם בישראל, גם בעולם. יש בישראל קהילה מאוד חזקה של אנשים שמתעסקים בביטקוין, שתומכים בו. יש פה הרבה מחקר אקדמי בתחום, יש חברות סטארט-אפ שמפתחות דברים פה. אז כן, אז בהחלט... כמה הוא מאיים על המשטר, נקרא לזה, מוניטרי הסטנדרטי? בטווח הארוך אני מאמין שיש לו את היכולת להחליף אותו, כן? זה כמובן לא יקרה עוד שנה, גם לא עוד 5 שנים, מדבר על 30 שנים קדימה, שזה באמת יכול ליצור יום כזה. בהנחה שכולנו נחיה עד אז. מני רוזנפלד, תודה רבה, לילה טוב. תודה לך. תודה שהגעת.